היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. אז היום זה לא ממש ולוג יום הולדת, זה יום אחרי היום הולדת. כן, אבל אתן יכולות לראות פה את הבלונים מאתמול. יש פה את הפרחים, האמת שסידרתי כזה כי עשיתי תמונה לאינסטוש. כן, והפרחים שם, ויש עוד פרחים למטה. כן, תראו את המאחורי הקלעים, עם מה אני מחזיקה את הבלונים, עם הדאודורנט. כי זה פשוט לא מחזיק, מה אני אעשה? אני לא הצלחתי להצטלם בלי שמשהו יחזיק את זה. וזהו, כן, האמת שאתמול לא צילמתי ולוג, אתמול גם לי וגם לטל היה יום הולדת. וכזה הלכנו לטייל בתל אביב, ואחרי זה עשינו על האש עם המשפחה, והיה ממש ממש כיף. אינטימי וכיפי, אפילו בתקופת הקורונה, תכלס, הכי כיף לחגוג עם האנשים שקרובים אלינו. אז ככה לא צילמתי ולוג, כי רציתי פשוט להיות עם טל, ולא להתעסק בלצלם עניינים, אז כן. היה ממש ממש כיף, סתם טיילנו, לא משהו מיוחד, בנווה צדק, ברוטשילד, אכלנו, ואז חזרנו הביתה. ותראו מה יש לי פה, מתנה ליום הולדת, איזה כיף. כן, זה האמת, אני וטל קנינו ביחד ליום הולדת שלי, והמתנה שאני קניתי לו, שזה אולי טעות גדולה כי עכשיו הוא בכלל לא יעזוב את המחשב. אז זה המסך הזה הענקי, נא להתעלם מהבלגן, אני בדיוק התארגנתי פה עכשיו. והאמת שקיבלתי עוד מתנה ממש ממש מרגשת מההורים שלי, שזה תיק מעצבים, תכלס שיתפתי באינסטגרם, אבל פה אני רוצה לעשות סרטון בפני עצמו על התיק, כי אני רוצה לעשות טיפים כזה למי שמזמינה מהאינטרנט, היו הרבה שאלות על זה, אז החלטתי שאני אעשה פשוט סרטון, איך בחרתי את התיק, מה משלמים, מכס, עניינים, מה בדיוק התהליך שעוברים, אז אני אעשה על זה סרטון בנפרד, אני מקווה שזה יעניין אתכן. והאמת שסתם כזה, או, טל, בדיוק אני מציימת את הוולוג, איזה יפה. מאמס, תפתחי חלון. לא, אני רוצה רגע שתעשה לי תמונה, תעזור. טוב, אז התחלתי את הוולוג לפני שבוע, וולוג יום הולדת, כן, ויצא ש... אני ממשיכה אותו עכשיו, למרות שרציתי להמשיך אותו ממש כאילו באותו היום, יום אחרי, אבל לא יצא ואני כבר אספר לכם למה. עדיין אפשר לראות פה את הבלונים. האמת שממש באותו יום, יום שני כשהתחלתי את הוולוג, טל נכנס לבידוד. בהתחלה הוא היה בבידוד מנהלתי, שזה לא בידוד של משרד הבריאות, אז כאילו הוא היה מעגל רביעי או משהו כזה. בגרון פשוט שלחו אותו מהעבודה ככה למקרה הצורך הביתה, הם ממש מקפידים שם. בעצם אשתו של מישהו שעובד עם טל נחשפה לחולה מאומת. אז באמת ביום שני אחר הצהריים הבחור הזה שאיתו בעבודה קיבל תוצאה חיובית לצערי, וטל נכנס לבידוד כבר ממשרד הבריאות כאילו. האמת שלא הודיעו לו כלום, הודיעו לו רק שהוא יצא מהבידוד, אבל כן, אחריות שלנו להיכנס לבידוד. אז הוא נכנס לבידוד ולא, כאילו הוא היה בחדר ואני לא יכולתי כל כך להיות פה מן הסתם, אז לא רציתי לצלם את זה בחדר השני, אני שם תאורה ולא רואים טוב, וכן, פשוט לא זרם. היה כזה סיטואציה מוזרה כי הוא עשה בדיקה ראשונה ובאמת הוא יצא שלילי, אבל גם הבחור הזה שהיה איתו במשרד גם עשה בדיקה ראשונה ויצא שלי, ואז הבדיקה השנייה הוא יצא חיובי. אז באמת חיכינו לתוצאה של הבדיקה השנייה, שגם בה טל יצא שלילי, תודה לאל. וזהו, הוא יצא מהבידוד והיום הוא חזר לעבוד, אז ככה יש לי קצת זמן לעצמי כאילו פה בחדר. אתן גם יודעות שטל ממש לא אוהב להצטלם, אז כאילו אני צריכה את הזמן הזה כשאני לבד כדי לצלם לכם ולוגים ותוכן. תכף אני גם רוצה להראות לכם כמה דברים שהגיעו אליי וכמה דברים שקניתי. בנוסף, כן, התחיל היום, התחיל אתמול סגר, היום יום שלישי, התחיל אתמול סגר. האמת שהדבר היחיד שמעודד אותי בסגר הזה, שיהיה לי זמן לצלם לכם תוכן ליוטיוב, אתן יודעות שככה אני באמת די נעלמתי, פשוט כי אין לי מספיק זמן. אני כן באינסטגרם, אז מי שלא עוקבת מוזמנת לעקוב, אבל אני פשוט לא מספיקה
גם לצלם, גם לערוך, גם ללמוד, גם לעבוד, נורא נורא קשה לי, כאילו פשוט מבחינת זמן. וזהו, אז עכשיו בסגר לפחות יהיה לי קצת זמן, אני גם חושבת שאני אסע היום לאחותי, כי קימוש נכנס לגן שבוע הבא, והוא התחיל הסתגלות, ואחותי חוזרת לעבוד, וזהו, נראה לי כזה, זה באמת שבוע אחרון שאני יכולה לנצל להיות איתם, להיות גם עם אחותי, להיות גם עם קים. זהו, אז אני אסע אליה כזה ליומיים שלושה, וכמובן שאני אצלם לכם ולוג גם שם. האמת שהיא עשתה את הדירה שהראיתי לכם, מה זה יפה, אתן לא מבינות איך הכל השתפר מהפעם האחרונה שהיינו פה, אתן תראו את ההבדל, זה פשוט מהמם וכבר ביתי וכיפי, אז אני אראה לכם הכל הכל בוולוג הבא כשאני אסע אליהם. וזהו, אז רגע אני רוצה להראות לכם משהו שקניתי באדידס. קניתי לעצמי חליפה, מה זה יפה, כי כאילו אני עושה הרבה כושר, אני ממש צריכה חליפה, אבל לא יכולתי לעמוד בפניה, אני כבר אראה לכם. וקניתי לטל נעליים ומכנסיים, אז דקה אני אוציא את זה מהשקית ואני אראה לכם. טוב, אז כן, קניתי פה את הסט המושלם הזה, חולצה ארוכה בטן כזו וטייץ גבוה. ממש ממש אהבתי את הצבע שהוא שמנת ולא שחור כזה, בנאלי, וגם המחיר שלו יחסית סבבה. החולצה עלתה 170 והמכנסיים, כבר הורדתי את הטיקט, 180 אם אני לא טועה. אני אמדוד לכם את זה קצת יותר מאוחר, אבל אני ממש ממש מרוצה מזה. תכלס אני יכולה לשים את זה גם בבית וגם כשיהיה כזה אביב, אז לא יהיה קר ויש שמש נעימה, אבל לא חם מדי, אז אני מאמינה שאני אלבש את זה באמת באביב יותר. וזה המכנסיים שקניתי לטל, מכנסי טרנינג, וואי אני לא יודעת למה, כאילו לא רואים כל כך טוב, אבל זה המכנסיים. אם אתן זוכרות, באאוטלט קניתי לו ממש את הסוואטשר של זה, ולא היה מכנס באאוטלט, אז קניתי לו עכשיו בחנות כאילו הרגילה. אפשר לראות שהוא כבר הרס אותו וכבר אין פה את הסרוך. יופי טל, כל הכבוד. וזה הנעליים שקניתי לו, הוא כבר הספיק לשים אותם ביום הולדת, אז אני אראה לכן ככה על הרצפה. האמת שטל הוא לא אוהב סניקרסים וכל הדברים האלה, וזו נעל שהיא ספורט תכלס, אז היא גם יותר נוחה מסניקרס, אבל היא עדיין יפה כזו, לבנה, אז כאילו טיפה שונה מהנעליים שיש לו. אני ממש ממש אהבתי אותן והם היו במבצע. כן, וזהו, זה מה שקניתי באדידס. תראו, אני גם כזה מאופרת הבוקר, קמתי, אני מתארגנת קצת על עצמי, קצת להרגשה טובה, התלבשתי, שמתי שריג הזה של זרה, ביחד עם טרנינג שכן יהיה לי נוח, טרנינג של אסוור. אפרופו טרנינג, איפה קונים טרנינג יפה אבל במחיר נורמלי? תקשיבו, 500 שקל לטרנינג זה לא מחיר נורמלי, סורי, זה לא מחיר שאני מוכנה לשלם לטרנינג, זה נראה לי קצת מוגזם כאילו. סבבה, 300 שקל לחליפה אחלה, אבל 500, 600, 700, אני רואה כאילו מותגים שמה זה מגזימים במחיר, כאילו סבבה שזה טרנינג וזה אחלה תפירה וזה איכותי והכל, אבל 600 שקל, 500, נראה לי קצת מוגזם, במיוחד בתקופה הזו שכאילו תכלס אנחנו יותר שמים את זה בבית. אז בגדול שכל אחד תקנה כאילו מה שמתאים לה ולתקציב שלה כמובן, אבל אני כן אשמח אם יש לכם המלצות אולי לטרנינגים טובים אבל במחירים ככה יותר נגישים. אני יותר מאשמח לשמוע, כי האמת שבא לי לקנות ככה איזה כמה. וזהו, תכף אני אראה לכם גם כמה חבילות שהגיעו אליי, ואחרי זה אנחנו נסיים את הוולוג, כי אני עוד צריכה לנסוע היום לאחותי ולא בא לי שיצא חופר מדי ואנחנו נתחיל וולוג חדש אצלה. אז אני כבר חוזרת לכן עם החבילות. כן, אז יש פה כמה חבילות מעניינות, אני אתחיל ככה מספרינג. קודם כל אנחנו נתעלם מהציפורניים שלי, היום תכננתי לשים לק, אני לא יודעת אם אני אספיק, אבל אני ממש שוקדת לחזור לג'ל, כי אני כבר מרגישה שדי, אין לי כוח. אז מה שקיבלתי מספרינג זה את המפיץ ריח שלהם בניחוח white flower. חייבת לציין שהניחוח סופר עדין וכיפי, ואתן יודעות כבר שאני אוהבת את המוצרים של ספרינג, שהמלצתי לכן לא פעם על המוצרים שלהם. והאמת שהפעם שלחו לי את המוצר לכבוד פעילות שעשינו ביחד באינסטגרם, פעילות ממש כיפית וכלילה, שכל מה שהיה צריך לעשות זה להעלות סטורי עם הפילטר שלהם, לתייג אותי ואותם, ואז אני בוחרת בעצם מישהי שככה זוכה במוצר שלהם מהקולקציה במתנה שספרינג ישלחו אליה עד הבית.
אז האמת שהיום אני צריכה להכריז על הזוכה, אז איזה כיף. אם אתן לא עקבות באינסטגרם, לכו לעקוב, יש תמיד פעילויות והגרלות ודברים סופר סופר כיפים, אז תלכו לעקוב שם. נמשיך לאסער האהובים שלי, שעכשיו כשאני חושבת על זה, אני הראיתי לכם לדעתי את המסכה שקיבלתי מהם בסרטון הול וחבילות האחרון. אז כן, פתאום, כאילו עוד לא פתחתי את זה, זה עדיין פה בסקית כי לא סיימתי את הקופסה השנייה. אז פתאום נפל לי הסימון שכבר הראיתי לכם, אז לא חשוב, אני לא אחפור. נעבור לחבילה שלישית שאני בטוחה שלא הראיתי לכם, מון פלטין, שזו חברה ככה מקצועית לתכשירי שיער, שמוכרים אותה במספרות. רגע, שימו לב, כן, לרה, למה תמיד לרה, לרה, זה לרה. לא נורא, אני כבר האמת לא מתרגשת מזה. אז בואו נראה מה יש לנו פה. סתם, האמת שכבר פתחתי אותה, הראיתי באינסטגרם, אני יודעת כבר יש, מה יש פה. זאת סדרה חדשה לתכשירי שיער שקוראים לה הילורן, ובעצם כל התכשירים פה מבוססים על חומצה הילורונית, שזה סופר מדליק. יש פה מסכה, רגע אני אפתח, אני אראה לכם איך זה נראה. האמת, הקופסה הענקית. אז יש פה מסכה, יש פה שמפו וסרום לשיער. הוסיפו לפה גם מברשת, שככה היא נראית מעבר לזה שהיא רוז גולד. האמת שהיא מרגישה ממש ממש רכה ונעימה, עוד לא ניסיתי אותה, אני אנסה בקרוב. שתדעו שהסדרה מותאמת לסוג השיער, יש אם אני לא טועה 4 סדרות. אני לקחתי לשיער דק שביר ודליל, יש לשיער בלונדיני, לשיער צבוע ונראה לי לשיער שעבר החלקה. זהו, אז כמובן שאני אנסה ואני אתקן אתכן. אני אנסה את זה האמת רק עוד חודש ככה, כי כרגע אני משתמשת בתמציות שהראיתי לכן, תמצית לשיער מגילתי, השתמשתי כרגע רק פעמיים, אני אמשיך להשתמש, יש שם 12 שקיות. אז ברגע שאני אסיים איתם אני אעבור לסדרה הזו, שגם ממש מעניין אותי לנסות. עבדו על זה 3 שנים של מחקרים בפיתוח, אז ממש ממש מעניין אותי לראות איך זה יהיה לשיער. זהו, חוץ מזה אני תכף חוזרת לשיעור, אז אני חושבת שאני אסיים פה את הוולוג. אתן ממש ממש מוזמנות לכתוב לי איזה תוכן הייתן רוצות לראות עכשיו בסגר, כי יהיה לי הרבה יותר זמן פנוי לצלם ולערוך ולעלות. אז אתן מוזמנות לכתוב לי למטה איזה סוג של סרטונים בא לכן לראות חוץ מוולוגים, שזה משהו שאני אמשיך כמה שאני אוכל, אם יהיה לי ככה מה לצלם שלא יצא משעמם מדי. אז תעדכנו אותי למטה ככה מה בא לכן לראות. וזהו, אני אסיים את הוולוג הזה להיום, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. אל תשכחו להירשם לערוץ, להשאיר לייק, להשאיר תגובה, אני יותר משמח. יאללה ביי.